האם אפשר לעשות הרמת חזה ללא שתלים? אז זו שאלה מצוינת. למעשה, התשובה בגוף השאלה, הרמת חזה זה ניתוח שאין בו שתלים. הרמת חזה זה ניתוח שבו אנחנו מנסים לתקן את ההפרה של האיזון בין כמות האור שמקיפה את השד לבין כמות הרקמה שמכיל השד בתוכו. ברגע שיש יותר מדי אור על מעט מדי שד, השד נראה צנוח, הצורה שלו נפגעת, וזה המצב שניתוח הרמת חזה מתקן. ניתוח הבסיסי של הרמת חזה לא כולל שתל, הוא כולל הליך של סילוק של עודפי אור תחת צלקות שממוקמות היטב במקומות מוצנעים יחסית, והוא מצליח גם להרים את הפטמה שצנחה עם השנים למקום האידיאלי שלה, פחות או יותר מול הכפל התת-שדי, להחזיר עטרה ליושנה, כמו שאומרים, ולתת לשד מראה צעיר, זקוף, שמזכיר את המראה שהיה לו פעם. השימוש בשתל בניתוח הזה, מה שאנחנו קוראים הרמה והגדלת חזה, או שמעתי גם את הביטוי הרמה עם שתל, זה ניתוח אחר, שבו אנחנו מוסיפים את השתל כתוספת שמסייעת להשיג מלאות בחלק העליון של השד. את קו המחשוף, שחלק מהנשים מעוניינות להדגיש אותו, קשה מאוד להדגיש עם הרמת חזה בלבד. הרמת חזה מטפלת יותר בצניחה, בחלק התחתון של השד, במיקום הפטמה והאתרה, אבל את המלאות בחלק העליון של השד, יש אמנם טכניקות מיוחדות שאפשר לשפר אותה באופן חלקי בלי שתל, אבל מי שרוצה מראה מאוד מאוד מודגש בקוטב העליון של השד, אלה דברים שניתנים לביצוע רק עם שתל יחד עם הרמה. זה לא חייב להיות שתל גדול דרך אגב, אבל השתל, הנוכחות הזאת של השתל בחלק העליון של השד, נותנת את המראה הזה, וקשה להשיג את זה ללא שתל.